פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויגש. היא הפרשה שעוסקת בהיחשפות של יוסף אל האחים, שהוא נגלה אליהם ואומר אני יוסף העוד אבי חי. הפרשה הזאת גם עוסקת בעניין ירידת יעקב למצרים ב70 נפש. והשבת פרשת ויגש היא הפרשה שבעצם מחברת את עם ישראל להיות אחד, כפי שאמרנו כל צאצאי יעקב 70 נפש מתחברים יחדיו במצרים. אנחנו רוצים היום בעזרת השם לעסוק על נושא אחד שרובו נמצא בפרשת מקץ ומקצתו נמצא בפרשת ויגש, נושא שאני חושב שרבים חושבים עליו ורבים מנסים לברר מה מסתתר מאחורי העניין הזה, ואנחנו בעזרת השם ננסה להבין מה מונח כאן וננסה אולי למצוא איזשהו מהלך כפי שמופיע בדברי רבותינו, רעיון נפלא ליישב כמה וכמה דברים שנקראים בפי רבותינו תחת הכותרת השרשה ראשונה. זה השם של הנושא ואנחנו תכף נבאר למה כוונתנו. ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואל יחר אפך בעבדך כי כמוך כפרעה. רש"י אומר כאן יקצו דבריי באוזניך, ואל יחר אפך, מכאן אתה למד שדיבר אליו קשות. במדרש, מדרש רבה, מדרש תנחומה, מופיע שיהודה דיבר אליו באיומים. הוא ניסה בתחילה להוציא חרב, הוא ניסה לפגוע ביוסף, ובשעה שיוסף ראה שיהודה כועס מאוד, חז"ל אומרים היו לו 2 גומות שבשעה שהוא היה כועס היו מורידות דם, היה לו שערות שבשעה שהוא היה כועס הם היו עומדות. ויוסף רואה את המצב הזה. יוסף היה לו כיסא שהיה עשוי מאבן, יוסף נתן מכה אחת בכיסא והכיסא הפך להיות גרגירים של אבן, ממש הפך את זה להיות חצץ. ויהודה מסתכל על זה ויהודה אומר דבר אחד, אומר יהודה מכה זו של בית אבא היא. מסתכל על המכה שנתן יוסף לכיסא, אומר המכה הזאת היא מכה שרק בית אבא יכול לתת. אבל לאחר שהוא ראה שיוסף נותן כזאת מכה, הוא הבין שכאן המקום לאיומים זה לא המקום. הוא מתמודד מולו בן אדם שהוא לא כל כך נבהל מיהודה, אז הוא מתחיל לדבר איתו בדברים רכים. אדוני שאל את עבדיו לאמור, מתחיל לדבר דברים רכים, יש לכם אב או אח, ומתחיל לרצות אותו. שואלים רבותינו, בשביל מה הוא חוזר בחזרה על נאום שהוא השמיע כבר בסוף הפרשה הקודמת? כל הנאום הזה, תסתכלו בסוף פרשת ויגש, אותו דבר. שואל אותם יוסף, מה המעשה אשר עשיתם? אנחנו שום דבר לא עשינו, מה נאמר, מצא את העוון, אנחנו לא עשינו שום דבר. וכל הסיפור הזה שיש להם אב זקן והם 10 ילדים ואחד נאבד ומדובר כאן בקטן, ידוע כבר ליוסף, יוסף מכיר את זה על בוריו. אז מה טעם ומה העניין לחזור על הסיפור הזה עוד פעם בתחנונים ולדבר? במדרש רבה בפרק צדיק ג' עוד ו' מופיע משפט אחד שאמר יהודה ליוסף, ובעצם הוא המשפט שמהווה המפתח לכל נושא השיחה של יהודה עם יוסף. ויגש אליו יהודה ושם הוא אמר לו משפט, בנימוסיות שלנו כתוב ואם אין לו ונמכר בגנבתו, וזה יש לו לשלם. בנימוסיות שלנו פירוש הדבר בתורתנו, רק הוא לא רצה להגיד לו בתורתנו, אז הוא אמר בחוקי הנימוסים שלנו כתוב שאדם שגונב נמכר לעבד רק בשעה שאין לו מה לשלם, אבל אם יש לו מה לשלם הוא לא נמכר בגנבה. זה התשובה שאמר יהודה ליוסף, וממילא הוא בא ומבקש ממנו תשחרר את בנימין. למה? כי כל הדין הוא להימכר לעבד, זה רק מי שאין לו, הוא יש לו, אז תשחרר אותו. עד כאן דברי המדרש. באים כל המפרשים במדרש ושואלים שאלה עצומה. הוא נמצא במצרים,
הוא יושב אצל המשנה למלך. הוא בא ואומר לו, תשמע, אצלנו בספרים כתוב שרק מי שאין לו נמכר לעבד, אבל זה יש לו, אז תשחרר אותו. אז הוא אומר, אצלכם בספרים, תדון אצלכם. מה אתה מספר לי סיפורים שאצלכם בספרים כך כתוב? אם תפסו גנב אצלכם, תעשו מה שאתם רוצים. מה אתה רוצה, שאני אדון פה כפי שאתם דנים שם? מה אתה בא לחייב אותי? מה אתה רוצה לומר לי בזה? כך שואלים המפרשים בדברי המדרש. אבל פשוטם של דברים הם פשוט דברי פלא לבאר את מה שנעשה כאן בין יהודה לבין יוסף. בשעה שנמצא הגביע באמתחת בנימין, או לפחות חושדים בהם שהגביע נמצא שם, ואותה האיש הממונה על בית יוסף שהוא מנשה רץ אחריהם, הוא בא ותופל עליהם דברים קשים ואומר להם, למה שילמתם רעה תחת טובה? הלא זה אשר ישתה אדוני בו והוא נחש שנחש בו, הראותם אשר עשיתם. מה הם אומרים? חלילה, אנחנו לא נעשה דבר כזה. יש להם קל וחומר, הן כסף אשר מצאנו בפי המתחותינו השיבונו אליך מארץ כנען, ואיך נגנוב בבית אדונך כסף או זהב? אתה בא לטפול עלינו עלילת כזב? אנחנו היה לנו כסף שקיבלנו, יכלנו לא להחזיר אותו, החזרנו, צדיקים אנחנו. ואז הוא אומר, אשר יימצא איתו מעבדיך ומת, וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים. הוא מציע עונש מיתה על מי שימצא הגביע בידו, והוא אומר לו מיד מנשה, אומר לו, לא רוצה, אשר יימצא איתו יהיה לי עבד ואתם תהיו נקים. לכאורה, ושאותו רגע שהוא ניגש ליוסף ואומר לו, אדוני, למה אתה עושה לי את זה? יכל יוסף לומר לו תשובה פשוטה, אדוני היקר, אתה זוכר מה אמרת לפני כמה שעות? באת אל הבן אדם שלי, אמרת לי, מי שימצא הגביע בידו מת, נכון? אז בבקשה, בוא נשים אותו על עמוד התלייה. מה אתה מתחנן? אני לא ביקשתי, אתה אמרת, מי שימצא הגביע בידו מת. אתה אמרת, חתמת על זה, אתה מוכן? בא הבן אדם שלי, נתתי לו סמכות להעניש אותו איך שהוא רוצה, ונתן לך אופציה, אומר לא, לא רוצה, מי שימצא הגביע בידו יהיה לי עבד, ואתם לכו הביתה. אז מה אתה בא עכשיו אומר לי? בוא נלך על פי מה שאתה אמרת. מה אתה אמרת? מי שימצא הגביע בידו מת, אז בוא נתלה אותו על עמוד התלייה. אז אני נהגתי בו חנינה, לא רוצה לשפוך דמים. אני בא, אני לוקח אותו לעבד, ואתה עוד בא בתלונות ואתה אומר לא רוצה עבד? איזה מין דבר זה? כדי להבין מה מונח כאן, נאמר יסוד נפלא. מה פתאום בא יהודה ומציע הצעה כזאת, מי שימצא הגביע בידו ימות? למה? פתאום הציע את זה? למה שיציע כזה הצעה? מה? הוא לא האמין שמישהו יגנוב. בגלל שהוא לא האמין שמישהו יגנוב, לכן הוא הציע את ההצעה הזאת. יפה. בחז"ל כתוב שהוא הציע את ההצעה הזאת כי בזמן שזאת ההלכה. ההלכה היא גמרא במסכת עבודה זרה דף ע"א עמוד ב', בן נוח שגזל אפילו מפחות משווה פרוטה דינו מיתה. זה ההלכה. אומר רש"י במקום, ולא רק זה, גם מי שהשתתף בגניבה, 10 שנמצא גניבה ביד אחת מהם, כולם נתפסים. זה ההלכה. אז הוא בא וטען, על פי ההלכה, היות ויש כאן גנב ומדובר בגנב, אז אם נמצא בידו הגביע הוא חייב מיתה. אמר יהודה, על פי חוק, על פי הדין של בן נוח שגזל חייב מיתה. לכן הוא אמר לו דבר פשוט, אשר יימצא הגביע בידו ומת. זה ההלכה. אילו בנימין היה נלקח לביתו של יוסף ויוסף היה אומר הוא הגנב, לוקחים אותו לעמוד התלייה, אף אחד מהאחים לא יכל לטעון שום דבר. יש להם דין של בן נוח, זה מה שסבר גם יוסף, ומי שזוכר בשיחה שדיברנו בוויכוח שבין האחים לבין יוסף הצדיק, אם יש להם דין של בן נוח או דין של ישראל, יוסף סבר שיש להם דין של בן נוח, ובן נוח שגנב חייב מיתה. אם לוקחים את בנימין ושמים אותו לעמוד התלייה, אין לאף אחד מהשבטים מה לומר. זה ההלכה. באותו רגע שראה יהודה שהממונה על ביתו של יוסף לא קיבל את הטענה הזאת שמי שימצא הגביע בידו ומת, אלא מה? הוא אמר שמי שימצא הגביע בידו יהיה לי עבד. אמר יהודה לעצמו, רגע אחד, אז לא דנים פה כמו חוקי בן נוח? גם ההלכה בחוקי מצרים, אדם שגונב מת.
אז איך לא גונבים, לוקחים את בנימין ולא תולים אותו על העץ? אז מה הוא אומר? משימצא הגביע בידו יהיה לי עבד? אז פירוש הדבר שהוא לא דן דין פה לפי דין של בן נוח, הוא גם לא דן לפי חוקי מצרים, אלא לפי מי הוא דן? לפי חוקי ישראל. והדין הוא שבחוקי ישראל שהאדם שגנב ואין לו מה לשלם ונמכר בגנבתו, וזה יש לו מה לשלם. אז הוא בא וטוען לו, אם אתה דן פה לפי חוקי ישראל, והחוקים של ישראל קובעים שאדם שגונב ואין לו מה לשלם נמכר בגנבתו, זה רק למי שאין לו מה לשלם, הוא יש לו מה לשלם. אומר המגיד מדובנה, שאמר כאן יהודה ליוסף הרבה יותר. הוא אמר לו, בוא תתבונן מה כתוב בחוקי הנימוסיות שלנו. בחוקי הנימוסיות שלנו כתוב, אם אין לו ונמכר בגנבתו, וזה יש לו. אומר המגיד מדובנה, שלמה המלך החכם מכל אדם אמר כך, לא יבוזו לגנב כי יגנוב למלא רעבון נפשו. אדם רחמנא ליצלן אין לו מה לאכול, הוא רעב ללחם, יש לו בבית 13 נפשות, הוא קם ב5 בבוקר, כל החנויות סגורות, מוצא ליד חנות מכולת ארגזים של לחם, ארגזים של חלב, ואין לו מה לאכול בבית. לוקח שקית, מכניס לתוכו 3 שקיות חלב ו3 שקיות לחם והולך. תופסים אותו, באים שוטרים אליו הביתה, מישהו ראה אותו שהוא גנב, אומר הנה הוא גנב, הוא גר פה קומה שנייה. הוא עולה הביתה, הוא פותח את המקרר, רואה מקרר ריק, מה שיש בבית על השולחן זה 3 כיכרות לחם. בבית יושבים בבית, עלתה בבית, כולם יושבים עם נרות, לוקסים, אין בבית מה לאכול. ורואה אדם שגנב לחמים כי אין לו מה לאכול. אומר שלמה המלך, לא יבוזו לגנב. גנב כזה כל אחד יבין אותו, אף אחד לא יכול לומר תשמע זה גנב אלים, אין לו בית מה לאכול, מה תבוא אליו בתלונות? אין. אומרת התורה, אדם שאין לו מה לשלם מוכרים אותו בגנבתו. אומר המגיד מדובנה, תגידו איזה מין היגיון זה? מי יכניס אליו הביתה גנב? מי? תסבירו לי. אין לו ונמכר בגנבתו, שמים שלט גנב למחירה. יופי, מי מעוניין לקנות גנב ממחירה? אפילו כתוב עליו מרופא יד ראשונה. מי קונה דבר כזה? מי מעוניין לקנות גנב? מי? תראו לי את הבן אדם הזה. אז מה, גנב אחר? נכון? אז מי ילך לקנות כזה גנב, להכניס אותו הביתה? רק אדם שרוצה לארגן באמת קבוצה. אז התורה אומרת, אם אין לו ונמכר בגנבתו, אז מי יקנה כזה? אומרת התורה, אדם שהוא צדיק ורוצה לשקם את האדם הזה, והדבר הזה נוגע לליבו, התורה התוותה תוכנית שיקום. תוכנית השיקום אומרת, שמה, יש גנב שאין לו מה לאכול, צריך למכור אותו כדי שישלם את הגנבה. אתה מוכן לקחת את עצמך את פרויקט השיקום של הגנב הזה? אומר העשיר, כן, לקחתי את זה על עצמו. אם בגפו יבוא בגפו יצא, אם בעל אישה הוא ויצא אשתו עמו. בן פורת יוסף יש לו 13 ילדים, כולם באים לתוכנית שיקום, כל המשפחה נכנסת לתוכנית שיקום. נו, חי שם בן אדם 6 שנים, הוא לומד איך עושים כלכלת בית, השיר הזה מדריך אותו איך עושים מסחר, אומר בוא אני אדריך אותך איך קונים סחורה, איך מוכרים סחורה, מדריך אותו, משקם אותו. זה מה שהתורה רצתה. אומר המגיד מדובנה, אז מה התורה אמרה? אדם שאין לו מה לשלם נמכר בגנבתו. למה? כדי שישקמו את אותו אדם. אבל מה עושים כאשר הבן אדם יש לו? אז למה אתה גונב? הוא לא גונב כיוון שהוא רעב ללחם. למה הוא גנב? זה מחלה. האדם שיש לו והוא גונב זה כבר קרנקייט, זה מחלה, קלפטומניה קוראים לזה אני חושב. אדם שגונב, למה אתה גונב? יש לך $300,000 בבנק, מה אתה גונב לחם? זה מחלה. אומרת התורה, אם יש לו לא מוכרים אותו, כי אף אחד לא יכניס חולה גנבה הביתה. אף אחד לא יכניס דבר כזה. אחד שאין לו, הוא גנב כדי לקיים את נפשו, יכניס אותו הביתה לשיקום. אבל אחד שיש לו והוא גונב זה חולה, מי מכניס עוזרת גונבת הביתה? אתה רוצה להכניס עוזרת, הדבר ראשון שאתה מברר אם היא גונבת או לא. זה א' ב'. אומרת התורה, מהיגיון, אדם שהוא גונב ויש לו לא נמכר, כי אף אחד גם לא יקנה אותו, מי צריך דבר כזה בבית? אומר יוסף ליהודה, אומר יהודה ליוסף,
בנימוסיות שלנו כתוב, אם אין לו ונמכר בגנבתו. אז אתה לא דנת אותו על פי חוקי מצרים, שבנוח שגנב אפילו פחות משווה פרוטה מת. אם היית דן אותו ככה, לא היה לי טענות. שום טענה. אתה באת ואמרת, מי שימצא הגביע בידו הוא יהיה לי עבד. אז אם אתה דן אותו כמו חוקי ישראל, שאדם שגנב יהיה עבד, אז בוא תבין מה מונח בחוקי ישראל. בחוקי ישראל מונח, אדם שאין לו צריכים לשקם אותו. אבל אם אתה אומר שבנימין גנב כי יש לו, אז מה זה מדובר? בחולה. מה אתה צריך אותו אצלך? קח אותי במקומו. אני לא גנב. אתה צריך להחזיק אצלך גנבים בבית? בשביל מה? איפה ראית דבר כזה? זה הרעיון שבא יהודה לחזור על הדברים עוד פעם, להסביר לו, בנימוסיות שלנו כתוב, אם אין לו ונמכר בגנבתו, וזה יש לו. טוב, דברים נפלאים. שומע יוסף את הדברים האלה, ויוסף מקבל את הדברים. לאחר שהאחים משמיעים את הדברים האלה, הדברים נוגעים מאוד לליבו של יוסף, ויוסף שומע כיצד יהודה מציע את עצמו להיות עבד. ואתה ישב נא עבדך תחת הנער עבד לאדוני, מה אתה צריך להחזיק גנבים בבית? אני לא גנב, כי אני תחזיק אותי. כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי, פן אראה ברעה אשר ימצא את אבי. ולא יכול יוסף להתאפק. יוסף לא יכול לעמוד כבר במעמד הזה, ואומר לכל הניצבים עליו, וקורא, הוציאו כל איש מעלי, ולא עמד איש איתו בהתוודע יוסף אליך. ואז אומר יוסף, ויאמר יוסף אליך ואני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. כאן בא המדרש, הן מדרש רבה, הן מדרש תנחומה, הן גמרא במסכת חגיגה. אבא כהן פרדלה אומר, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. בלעם חכם הגויים היה, ולא יכל לעמוד בתוכחתו של אתונו, שאמרה לו, אז כן הסכנתי לעשות לך כה. יוסף קטנם של שבטים היה, ולא יכלו אחיו לעמוד בתוכחתו, עדה ודכתיב ולא יכלו אחיו לענות אותו. וכשיבוא הקדוש ברוך הוא להוכיח כל אחד ואחד לפי שהוא, שנאמר הוכיחך וערך לעיניך על אחת כמה וכמה. זה דברי המדרש, ובגמרא במסכת חגיגה בדף ד' עמוד ב'. רבי אליעזר כמעט לה יקרא הווה בוכי. רבי אליעזר הקורא את הפסוקים האלה פרשת השבוע היה בוכה, ולא יכלו לאחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. ומה תוכחה של בשר ודם כך? תוכחה של הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה. כל אחד שקורא את הפרשה הזאת וקורא את המפגש של יוסף עם האחים, למרות שהוא יקרא את זה 50 פעם, דמעות עומדות בעיניים, בשעה שאנחנו מתארים לעצמנו את המחזה הזה שיושבים 12 אחים בחדר, והוא בא ואומר להם, אני יוסף. כל אחד מתאר לעצמו איזה הרגשה נוראה היה לשבטים. אנחנו בעזר השם רוצים לעמוד היום בשיעור על כמה וכמה שאלות שהתוודעתי אליהם דרך ספר שנקרא ויבך יוסף. הספר הזה נכתב על ידי יהודי בשם רבי אריה לייב פרידמן. הוא כנראה ספר שנכתב לפני משהו כמו 60 או 70 שנה בירושלים. הספר הזה כבר לא ניתן להשגה, קיבלתי אותו בהשאלה ממישהו, והספר הזה כבר יצא בהוצאה האחרונה בשנת תש"ל, וגם ההוצאה הזאת נגמרה, וכתוב שאפשר להשיג את הספר הזה אצל האלמנה, אבל כבר האלמנה הזאת גם לא נמצאת, כי זה יצא לפני 30 שנה, ולאחרונה חיפשתי וצלצלתי לאיזה טלפון, אמרו שהיא כבר לפני 25 שנה נפטרה לבית עולמה. בכל אופן, בספר הזה עומד מחבר הספר על כמה שאלות ותהיות נפלאות, שכל אחד שלומד את הפרשות האלה, עומדות השאלות האלה בחלל האוויר, שואלים אותם, אבל מענה אמיתי להם עדיין לא קיבלנו. אז נציג אותם אחת לאחת בתוספת נופך מדברי חז"ל, וננסה בכל אופן לעמוד על שורשם של דברים. הוא מביא שם פרקי דרבי אליעזר. פרקי רבי אליעזר כתוב, כבר מופיע גם בהגדת בראשית, שבאותו רגע שיוסף נמכר, הסתלקה השכינה מיעקב אבינו. יעקב אבינו הסתלקה ממנו שכינה, רוח הקודש, ולמרות שהם היו במרחק של 3 ימים, בין יעקב לבין יוסף, הבדילו בסך הכל מרחק של 3 ימים נסיעה בחמור, הם בכלל לא הולכים לחפש את יוסף, שכחו ממנו, השבטים לא מתעסקים איתו, עד שלא יחל רעב, אף אחד לא הולך לחפש אותו.
ומשואל הספר שם, ויפת יוסף, הוא אומר, כל אחד מתאר לעצמו שאם בחור בן 30 נהיה משנה למלך, ופתאום בחור יוצא מבית האסורים, כל אחד, בכל הסביבה, לפחות ברדיוס של כמה מאות קילומטר מסביב, זה היה נושא. שמעת, במדינה ההיא היה אחד בכלא, יצא מן הכלא, נהיה משנה למלך. ופה במקרה הזה אף אחד לא מדבר, אף אחד לא שואל. הנושא הזה בכלל לא נמצא בסדר היום, לכאורה דבר שהוא פלא עצום. דבר נוסף הוא אומר שם, בשעה שהאחים יוצאים לשבור אוכל, יעקב אומר להם ללכת למצרים, הם יוצאים בדרך, והיות והם יוצאים בדרך, החל הרעב, קובע יוסף 3 כללים, דברי מדרש רבה, פרק צדיק ד', צדיק א' עוד ד'. גזר יוסף שלא ייקח אוכל אלא אדם עצמו, דהיינו, שלא יהיה מצב כזה שעבד בא לקחת בשביל אדונו, או שהאדון לוקח בשביל עבדו. מי שצריך אוכל, בא לבד לקחת אוכל. דבר שני הוא קבע, לא נכנסים עם 2 חמורים. כל אחד בא עם חמור אחד, ושם את האוכל בבגז של החמור. אין לבוא עם חמור וחמור ספר, כדי לשים על החמור את האוכל. כלל שני, כל אחד בא עם דרכון. אין לבוא, כל אחד בא עם דרכון, ועל צריך לכתוב את השם שלו ואת השם של אבא שלו, בשעה שהוא נכנס למצרים. אומר התנחומה, ידע יוסף שלא תהיה ברירה, במוקדם או במאוחר האחים יבואו. הוא הלך ציווה על כל אותם ממונים על השערים, שכל אחד יכתוב את השם של מי שנכנס למצרים. חלפו ימים, אמר רב יהודה בר סימון, אף יוסף היה יודע שאחיו יבואו לשבור אוכל. הושיב שומרים על הפתחים, ואמר להם, ראו מי שנכנס, כתבו שמו בשם אביו, ולערב הביאו לי פתקכם. כל אחד יכתוב את השם שלו, בערב תביאו לי את הפתקים. עשו כך. כיוון שבאו בני יעקב, כל אחד ואחד נכנס בשער שלו. 10 שערים, כל אחד נכנס בשער אחר. למה כל אחד נכנס בשער אחר? עין הרע. אמר להם יעקב, למה תתראו? שלא יהיה לכם עין הרע. כך כתוב במדרש. נכנסו כל אחד ו10 שערים, והם נכנסים ומסתובבים בתוך מצרים. כמה זמן הסתובבו במצרים? 3 ימים. איפה הם הלכו? לשוק. פירמידות עוד לא היה, כי היהודים עוד לא בנו את זה. לא היה מוזיאון, שום דבר. לאיפה אתם הולכים? הולכים לחפש את יוסף. בואו נקרא במדרש איפה זה היה. כיוון שבאו בני יעקב, כל אחד נכנס בשער שלו, וכתבו את שמותיהם. לערב הביאו פתקם לפני יוסף, קורא ראובן בן יעקב, שמעון בן יעקב, לוי בן יעקב, וככה 10 שוערים, כל אחד מקריא שם של אחד מהם. מיד ציווה יוסף, אמר, סיתמו את האוצרות, לסגור את כל המחסנים ולהשאיר רק מחסן אחד פתוח, שאז כל האחים התמקדו בתוך מחסן אחד. ונתן שמותיהם לבעל האוצר, נתן את השמות שלהם בעל האוצר, אמר לו, כשיבואו אלו, תפוס אותם, תביא אותם אצלי. עברו 3 ימים ולא באו. 3 ימים מאז שהם נכנסו, עדיין לא הגיעו אל האוצר לקבל את האוכל. נטל יוסף 70 גיבורים מביתו של מלך, נטל 70 בריונים מהמלכות של פרעה, ושיגר אותם לבקר בשוק. אמר, לך חפש אותם. הלכו ומצאו אותם בשוק של פריצות. 10 השבטים נמצאים בשוק של פריצות, ערבס מצרים, 10 שבטים יושבים שם בשוק. שואל המדרש, ומה טבען בשוק של פריצות? מה הם מחפשים שם? אלא אמרו, יוסף אחינו יפה תואר ויפה מראה. אח שלנו היה יפה. שמא הוא שם בקובה, אולי הוא שם נמצא. מיד תפסו אותם, הביאו אותם לפני יוסף. ויקירם ויתנכר עליהם וידבר איתם. מלמד שנעשה להם כנוכרי. נטל לגביע, הקיש בו, אמר להם, רואה אני בגביע שלי כמרגלים אתם. אני רואה שאתם מרגלים. אמרו לו, כנים אנחנו. לא נכון, אנחנו לא מרגלים. אז למה נכנסתם ב10 שערים? הוא שואל. כך ציוונו אבא, שלא ניכנס בשער אחד. למה? מפחדים מעין הרע. אמר להם, ובשוק של פריצות הייתם 10, אתם לא מפחדים מעין הרע. למה שם אתם יכולים להיות 10 ואתם לא מפוזרים כל אחד בשוק אחר? כל 10 בשוק הזה, שם אין עין הרע.
היכן צוואת אביכם? איפה אבא שלכם אמר אסור ללכת 10 ביחד? אז מה קרה עכשיו שכולכם ביחד? אמרו לו, אבדה נאבדה לנו ואנחנו מחפשים אותה שם. נאבד להם אבדה, הלכו לחפש את זה בשוק של הפריצות. אמר להם, איזו אבדה? מה אתם בדיוק מחפשים? מה נאבד לכם? מפתחות? ויזה? מה נאבד לכם שם בשוק? שם את הגביע באוזן ואומר להם, אני שומע ששניים מכם החריבו עיר שלמה שקוראים לה שכם. אמרו לו, מי הם? בוא נשמע אם אתה יודע להגיד מי זה. הקיש בגביע, אמר להם, שמעון ולוי קוראים להם. מיד נזדעזעו ואמרו לו, 12 עבדיך אחים אנחנו. והיכן השניים? שואל אותם, אני סופר פה 10. אמרו לו, הקטון את אבינו היום ואחד איננו. אמר להם, את אחיכם הקטון תביאו אליי ויאמנו דבריכם. עד כאן הדברים מדרש תנחומא, פרשת מקץ ועוד חטא. האחים הולכים לחפש אותו בשוק של פריצות. טוב, יוסף שומע שהם באים לכאן, הוא מאשים אותם במרגלים, ואחרי שהם שומעים שהם מרגלים יש להם תשובה. מה התשובה שהם אומרים לו? אנחנו לא מרגלים. נקרא מה שכתוב בתורה. למה אנחנו לא מרגלים? 12, כפי שהם אומרים לו, תראה את הדברים בפנים, כולנו בני איש אחד אנחנו, כנים אנחנו, לא היו עבדיך מרגלים. מה התשובה שלהם? הם לא מרגלים. למה? כי אנחנו כולנו בני איש אחד אנחנו. ואז מה, ואם בני איש אחד אנחנו זה לא סיבה שהם מרגלים? מה התשובה? הוא מאשים אותם, אתם מרגלים, נכנסתם ב10 שערים. מה נכנסתם? באתם לראות את ערוות הארץ, איפה יותר נוח להיחבש. נו, אז מה הם אומרים לו? בני איש אחד אנחנו. אז בגלל שהם בני איש אחד אנחנו זה לא סיבה שהם מרגלים? מה התשובה שכתוב כאן? אומר המעריך הלאווה, שמה שהם אמרו לו 12 עבדיך אנחנו עבדים, את 10 אנחנו כולנו בני איש אחד אנחנו, זה סיבה שלא נהיה מרגלים. אמרו לו, לא מצינו אבא שנותן ל10 ילדים להיות מרגלים. אבא יכול לתת ילד אחד מרגל. לא לוקחים, כמו שאדם בצבא לא לוקחים 10 ילדים לחיל אוויר, מקסימום לוקחים אחד שאם יעוף יישאר לאבא כמה ברצפה. לכן ככה אבא לא נותן 10 ילדים לשלוח אותם מרגלים. יתפסו מה, הוא יישאר עם ילד אחד? לא יכול להיות דבר כזה. ואמרו לו, אומר המעריך הלאווה, איפה ראית אנשים מרגלים בזמן רעב? בזמן שאנשים אין בבית מה לאכול, של מי הראש שלו נמצא בריגול. כולנו עסוקים להביא הביתה 2 פרוסות לחם. אנחנו מעניין אותנו מריגול. מי אנחנו? איזה ממלכה? אנחנו איזה מדינה? משפחה שכולה בסך הכל 14 נפשות. אנחנו עסוקים באוכל שלנו מרגלים. את מי באנו לרגל? טוב, אומר להם יוסף, אם אתם לא מרגלים, בבקשה, לכו הביתה, תביאו את האח הקטן שלכם. אם תביאו את האח הקטן שלכם, אני יודע שאתם לא מרגלים. טוב, הולכים הביתה, הולכים בדרך הביתה להביא את האח שלהם. לפני שהם הולכים הביתה, יוסף מכניס אותם לכלא. שם אותם 3 ימים בכלא. שם אותם 3 ימים בכלא, ואחרי זה מוציא אותם, ואומר להם כך. ויאסוף אותם אל משמר 3 ימים. ויאמר עליהם יוסף ביום השלישי, זאת עשו וחיו, את האלוקים אני אראה. מה, שמעתם פעם בן אדם נמצא במצרים? ארץ שכולם מאמינים, יש סטיקר גדול, פרעה הוא האלוהים. זה השלט. לי יאורי ואני עשיתיני. זה הפרעה הגדול. פתאום בא ואחד אומר, אני פחד מהקדוש ברוך הוא. סליחה, אפשר לדעת מאיפה אתה מכיר את השם הזה בכלל? הוא לא אמר את פרעה אני אראה, את הקדוש ברוך הוא אני אראה. אתם לא שואלים שאלה? תשמע, שמעת מה הוא אומר? הוא פחד מהקדוש ברוך הוא. לא מתאים לשאול אותו מאיפה אתה מכיר את השם הזה? לא שואלים שאלות. אספר לכם סיפור. השבוע הייתי בשמחה באולמי קינג דיוויד. קינג דיוויד. יש שם מאחורי האולם, יש שם חניון. שם מכנים את המכוניות. קיצר אחד הכנע, יש לו מכונית ארוכה, הוא הכנע את האוטו, ואחד לפניו ואחד לאחוריו, שניהם השאירו לו מרחק של 7 סנטימטר קדימה ו5 סנטימטר אחורה. עכשיו הוא צריך לצאת מכאן ולצאת החוצה. יש סיכוי לזה? כן. יש לו שרירים, צריך לעבוד עם ההגה הלוך חזור. זה סיפור של 15 שעה כדי לצאת מהחניון הזה.
הלוך, חזור, הלוך, חזור, הלוך, חזור. יש לו בסך הכל 12 סנטימטר לאיזה מסעית כזאת, ככה לנסוע, והיה לו ילד שלו מסכן, קיבל אסתמה מרוב לרוץ. קדימה, אחורה, הופ, ככה. רץ, הופ, ככה דחף אותו. התמזל מזלי, אני הגעתי בדיוק לצאת מהחניון, והוא היה עם חצי אף בחוץ כבר. זאת אומרת, לא לצאת, לא להיכנס. ידעתי שאני יכול ללכת פלל מהר, אם לחזור, זה עדיין יהיה באותו מצב. טוב, ישבתי באוטו, ידעתי ככה סיפור רבע שעה בטח. לצאת מדבר כזה, בטח רבע שעה. אני עומד בשקט, מחכה, פתאום אחריי מגיע איזה אחד, נוסע במהירות, הוא חנה בסוף, יצא מיד לחניון, עומד לצאת, רואה אני עומד, מצפצף, הדלקתי לו אורות חנייה. טוב, מסתכל מי זה החוצפן הזה שלא שם לב לצפצוף. יוצא החוצה אחד, מה אני אגיד לכם? כמו ירח בתפארתה, שום שערה אין לו על הראש, כולו לבן כזה בתוך החושך. פתאום ראית משהו זורח כזה, כולו קרח, אין שערה אחת על הראש, שערה אחת על הראש אין, גם אתה רוצה לתפוס, אין ספר אפילו אחד. מרצדס, שחורה, גורמטים, איזה מפלצת, בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. מה קורה פה? ככה וקם בעצבים. אבל מה, תראה מסכן, השאירו לו מרווח 4-8 סנטימטר. כבר רבע שעה מנסה, בעזרת השם. אמרת לו בוא נגיד כמה פרקי תהילים, בעזרת השם עד 11 נצא מפה. קיצר, ראיתי אותו ככה, בשיא הברן, מסתכל על הנהג שם של הסמי-טריילר הזה. דתי הוא זה, דתי הוא אומר לי. ככה הוא צועק על הנהג. מלוכלך, גזל זמן. ככה הוא צועק. שמעתי את זה, פתחתי את הדלת, יצאתי החוצה. אמרתי לו, תסלח לי רגע, אתה היית פעם חרדי? אומר לו, מאיפה אתה מכיר אותי? ככה הוא שואל אותי. אמרתי לו, לא מכיר אותך, אבל אתה 100% שהיית פעם חרדי. אמר לי, מאיפה אתה יודע? אמרתי לו, מי יודע מילה כזאת שנקראת גזל זמן? תעצור חילוני, שאל אותו מישהו מזי גזל זמן, הוא יגיד לך, אני לא מפה, אין עליי כלום. שאלת פעם חילוני מילה כזאת שנקראת גזל זמן, הוא יודע מה זה בכלל? מאיפה הוא יודע? רק אדם שגדל בישיבה, שהמשגיח שם הזהיר שמי שיעיר בחור באמצע הלילה יהיה לו גזל זמן, או שבחור שמפריע זה גזל זמן, או אם אתה עוצר בכביש ואתה חוסם את התנועה זה גזל זמן, הוא יודע מה זה גזל זמן. תגיד לחילוני גזל זמן, בקושי יודע מה זה גזל זמן, הוא בטח לא יודע, הוא צריך להרוג את הזמן, זה הפרסומת. אז גזל של זמן לא שמע בחיים שום דבר כזה. יושבים אנשים במצרים, שומעים משפט, את האלוקים אני אראה. קדוש ברוך הוא במצרים, איך הגיע לפה? תשאל שאלה, סליחה אדוני, מי כבודו? לא שואלים שאלות, ממשיכים הלאה. טוב, היות והוא הולך לשלוח את האחים הביתה, הוא לוקח איתו ערבון. מה ערבון? הוא לוקח מאיתם את שמעון ואוסר אותו לעיניהם. הוא הולך לעצור את שמעון, יש לו פרוצדורה איך לוקחים את שמעון וקולעים אותו. כל האחים ביחד יותר קל, אבל ללכת לכלוא את כולם בבחה אחת קשה. מספר המדרש, בואו תראו מה כתוב כאן, כמה היה קשה לו לעצור אותו. אומר המדרש, הלכו ותפסו את שמעון. למה תפסו את שמעון? אז רש"י אומר בשם המדרש, היות והוא זה שהתייעץ יחד עם לוי להשליך אותו לבור, הוא אמר הנה בעל החלומות על הזה בא, הוא גם השליך את יוסף לבור, לכן הוא קלע אותו. טוב, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, ואם שמעון לא היה זורק אותו, הוא היה לוקח את אחד האחים ערבון? כן. למה? ככה הם לא יחזרו. אין אוכל. אין אוכל בכל מצב. אין אוכל. אז שמה אתה צריך לקחת ערבון? הם בטוח יחזרו. לא יחזרו אם יש להם אופציה אחרת, אבל כולם באים לקנות. הוא לא נותן אוכל רק לפי תעודת זהות. אז מה יש להם לעשות? חייבים לחזור. שמה אתה לוקח ערבון? אומרים המפרשים, היה חייב לקחת את אחד האחים, כי הוא פחד שאם הוא לא ייקח את אחד האחים ויעקב לא ייתן את בנימין, הם יתפסו את זה אחד מארץ ישראל, ישימו עליו כובע ואומר, תשמע, אתה מהיום קוראים לך בנימין. אתה מבין? שלא יהיה בעיות. ואז יבוא בנימין, יגיד לו, הנה אח שלנו בנימין. יוסף לא הכיר אותו. יוסף לא זכה להכיר אותו. 22 שנה הוא היה קטן, הוא לא הכיר אותו בכלל. ויגיד לו, הנה אח שלנו בנימין. הוא לא יודע, יגיד לו, שלום בנימין. אבל אם הוא משאיר אחד אצלו, הוא ייקח את הבנימין הזה שהם הביאו, הוא ישים אותו בחדר.
אם הוא יקפוץ עליו, הוא אומר, אחי, מה שלומך? אז הוא ידע שזה אח שלו. אם הוא יישב על הכיסא ויגיד, סליחה, מה אתה מסתכל עליי? אז הוא ידע שזה לא הוא, אמר לו, לך הביתה. היה חייב להשאיר אצלו עירבון אחד. ככה אומרים המפרשים, תירוץ אחד. ראיתי בספר אבן ישראל רעיון גאוני של הגאון רבי ישראל ינקה פישר. אומר הגאון רבי ישראל ינקה פישר, אל תחשוב שסתם כך הוא לקח את שמעון עירבון. שמעון היה לו חשבון בגלל שהוא זרק אותו לבור, אבל גם בלי זה הוא היה משאיר אצלו אחד. למה? כי כל מקום שיעקב היה לוקח את האחים ומשחרר אותם לעבודה מסוימת, הוא שלח אותם 10. הם הלכו לראות את הצאן, 10 הלכו. אף פעם הוא לא שלח אותם לא ב10. למה? כי הגמרא אומרת שבכל מקום שיש 10, השכינה מקדימה לבוא. והיות והוא רצה שהשכינה תהיה איתם, הוא תמיד שלח אותם 10. אמר יוסף, אם אני אחזיר את כולם, הם ודאי יחזרו לפה, אין לי ספק. אבל לא בטוח שיעקב ייתן לבנימין לרדת. אז מה אני אעשה? אני אקח איתי עירבון אחד, ואז מה יישאר? הם יישארו 9. הוא יהיה חייב לתת את בנימין, כי אחרת הם לא יורדים, כי הוא תמיד שולח אותם רק עם 10. כדי שהשכינה תהיה איתם ביחד, הוא יהיה חייב להוריד אותם 10. אז לכן הוא אמר, אני חייב לקחת עירבון. טוב, הוא רוצה לתפוס את שמעון, להכניס אותו לכלא, ואמר, נראה מי יצליח להכניס אותו. שלח יוסף אצל פרעה ואמר לו, שלח לי 70 גיבורים אצלך, 70 בריונים, שמצאתי ליסטים, ומבקש אני ליתן עליהם כבלים. מצאתי גנבים, אני רוצה לקשור אותם. באותה שעה שלח לו, והיו אחרי יוסף מסתכלים מה מבקש לעשות. אחרי יוסף מסתכלים מה הוא בדיוק עושה. אמר יוסף לאותם גיבורים, הכניסו את זה בבית האסורים, תתפסו אותו, תכניסו אותו, ותנו כבלים ברגליו. כיוון שקרבו אצלו, צבח בהם. נתן שמעון צעקה, כיוון ששמעו קולו, נפלו על פניהם ונשתברו שיניהם. כזה צעקה נתן שמעון, נפלו להם השיניים. הלאה. והיה מנשה בן יוסף יושב לפניהם. מנשה בן יוסף הוא היה ממונה על הבית, ישב ליד אבא שלו. אמר לו, אביב, קום אתה. מיד קם מנשה והיכהו מכה אחת, והכניסו בבית האסורים ונתן עליו כבל. מכה אחת נתן לשמעון והכניס אותו בפנים. אמר שמעון לאחיו, אתם אומרים מכה של מצרים היא זו? אינה אלא מכה של בית אבא. להכה אחת להכניס אותי לכלא, זה רק יכול לעשות מישהו שלמד אצל יעקב אבינו. נו, אם ככה אומר שמעון, אז למה אתם לא שואלים? תגיד לי, סליחה, מי היה המאמן שלך? אף אחד לא שואל שאלות. מכה של בית אבא, אבא נותן כאלה מכות, אף אחד לא שואל איפה התאמנת, שום דבר. אתם יודעים בין כמה היה מנשה? בין כמה? 7. בין 7. תעשה חשבון. 9, נכון, 7 הרעה ושנתיים, כן, 9. ילד בן 9 בא כנגד שמעון הצדיק. תראו איזה כוח יש לו בית אבא. נו, אף אחד לא שואל מאיפה יש לך את הכוח, אף אחד לא שואל. הכל בסדר, ממשיכים. שמעון נמצא בכלא, והם חוזרים בחזרה לארץ ישראל. חוזרים לחזרה לארץ ישראל, חוזרים ליעקב אבינו, מספרים לו שהם באו למצרים, ויש שם איזה משנה למלך אחד, עושה להם צרות צרורות, ובא ומאשים אותנו בריגול. מילא האחים, תחת טראומה, באו למצרים, עצורים. אבל איפה יעקב אבינו, שואל הספר ויברך יוסף? אתה שומע כאלה סיפורים. כתוב שהם הוציאו כל אחד את הצרורות שלהם. כך כתוב בפסוק, ויהי הם מריקים שקיהם, והנה ישרוק כספו בשקו, ויראו את צרורות כספיהם המה, ואביהם ויראו. אומרים חז"ל במדרש, ממה הם נבהלו? הם ידעו שיוסף נותן לכל אחד 3 קילו. 3 קילו מכסה לחודש של תבואה. הם שוקלים את התבואה, יש לכל אחד 30. וואו! לא רק שהוא נחזיר את הכסף, הוא עוד נתן פי 10 תבואה. מי יודע מה הוא מכין לנו? תחשבו רגע, בא בן אדם, כי כל אחד מקבל 3 קילו, אתם מקבלים 30. מה מונח כאן? שואל הספר ויברך יוסף, הם היו תחת טראומה. הם היו תחת שוק. אבל יעקב אבינו, לא תחשוב רגע? לא תחשוב מה קורה כאן? כתוב בחז"ל על הפסוק, ואביו שמר את הדבר. אומר המדרש, אל תקרי ואביו זכר, ואביו שמר כתיב. מה זה ואביו שמר? אמר, לקח יעקב דף וכתב, בתאריך זה וזה, ביום זה וזה, בשעה זאת וזאת. אמר יוסף את חלומו, ויענה השמש והירח ו11 כוכבים משתחווים לי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שמור את הדבר, שעתידים הדברים להגיע, תכתוב, שים לך שלט, יבוא היום ותראה שהכל מתקיים.
שומע יעקב כאלה סיפורים, איזה משנה למלך, עושה להם תרגילים, מרגלים, לא מרגלים. תחשוב, אולי זה הבן שלך? לא חושב. הוא בא ואומר להם, רבותיי, ביקש את שמעון, אני את שמעון לא משחרר. ובנימין לא משחרר. הוא אומר לו, ראובן, תשמע, אם לא, תיקח את שני הילדים שלי. בחור שוטה הוא זה, אומר לו, אני אהרוג את שני הילדים שלו. טוב, עד שבא יהודה, רבותיי, בואו נחכה עד שיגמר האוכל. ייגמר האוכל, לא יהיה ברירה, יהיו חייבים לרדת למצרים. טוב, נגמר האוכל, ואז בא יהודה ואומר לו, אבא, אין אוכל בבית. אנחנו עומדים לקראת סיום של האוכל בבית, כולנו נמות ברעב. אומר לו, מה אתה רוצה, שבנימין יקרה לו אסון? אומר, אני לוקח ערבות. אנוכי הערבנו מידי תבקשנו, אם לא אביא אותי אליך והצגתי לפניך, וחטאתי לך כל הימים. לא סתם, אפילו לעולם הבא. כזה מין אחריות מקבל על עצמו יהודה. אומר לו, יעקב, לך. הם הולכים, מגיעים לפני יוסף, מגיעים למצרים. וירא יוסף איתם את בנימין, ויאמר לאשר על ביתו, הבא את האנשים הביתה וטבוח טבח ואכן, כי איתי יאכלו האנשים בצהריים. טוב, האחים רואים שהם מוזמנים לארוחת צהריים, מיד מביאים הבית של יוסף, הם אומרים, תשמע אדוני, יש פה כסף בטעות, קרה פה טעות, החזירו לנו את הכסף. וככה הם אומרים לאדוני הבית, לאיש האחראי על הבית, לא שמו לנו כסף. הוא אומר, לא, אל תדאגו, שלום לכם, אלוקיכם ואלוקי אביכם נתן לכם מטמון ארצכם, בסדר, מוציא עליהם את שמעון. מוזמנים לצהריים, מכינים שם את המנחה. בבית של יוסף, המבשלים מכינים ארוחת צהריים. יוסף לא בבית, רק הממונה, ויוסף בא הביתה, מביאים זה, בסדר גמור, שואל אותם, מה שלום אביכם, הכל בסדר, בסדר. הוא רואה את בנימין, מתחיל לבכות. יוצא החוצה, רוחץ את הפנים, ומתחילים לסדר את המטבח. יש חדר אוכל, מתחילים לסדר, והתורה מספרת איך הכינו את חדר האוכל. וישימו לו לבדו ולהם לבדם. ולמצרים האוכלים איתו לבדם. כמה שולחנות היו? 3 שולחנות. יש כאן המצרים, לא יודע כמה הם היו, והיה שם היהודים, האחים, וליוסף שולחן נפרד. למה? אומרת התורה, כי לא יאכלון המצרים לאכול את העברים לחם, כי תועבה אלה מצרים. מצרים יהודי על שולחן אחד לא הולך. המצרים יש להם תחילה. תחילה יש להם, הם לא יכולים לאכול עם מצרים יהודי ליד השולחן, לא יכולים. טוב, וישבו לפניו הבכור כבכורתו והצעיר כצעירתו, ויטמעו אנשים איש אל רעהו. אומר רש"י, מכה בגביע וקורא ראובן, שמעון, לוי, וככה הוא מושיב אותם אחד אחרי השני, כולם יושבים אומרים, הוא יודע את הסדר, אחד אחרי השני, בגביע, הכל זה בגביע, כמו איזה בבא, שם באוזן, מוכר לכולם את השטויות. שם באוזן, ראובן, שמעון, לוי, מסדר אותם יופי על השולחן, כולם יושבים. נשאר בנימין, נכון אתה יתום? גם אני יתום, בוא שב לידי. פינת יתומים. שם אותם, 2 יתומים בצד. מצרים, יהודים, ב2 יתומים. יופי. שואל פה הצוותי חכמים שאלה מצוינת. גם ראובן יתום, גם שמעון יתום. כל השבטים היו יתומים. סליחה, אומר, אני רואה אתה יתום, אני יתום, בוא נשב ביחד. אף אחד לא קם, למה גם אני יתום, אדוני? אף אחד לא קם, 2 יתומים. מה, למה 2? כולם יתומים, כולם מתו אמא שלהם. לאה כבר מתה. נו, אז מה אומר לה? אתה יתום, בוא שב לידי. טוב, לא שואלים. הבוא לבית אמר יתום לידו, שיהיה יתום. יוסף לידו. אבל לפני זה אמרת שהמצרים לא יכולים לאכול ביחד עם היהודים. הם תועבה, הם נגעלים. סליחה אדוני, איך אתה יושב ליד היתום הזה? אתה לא נגעל? אמרת כי לא יאכלון המצרים לאכול עם העברים לחם. למה הם נגעלים? אז אדון יוסף, לך תשב עם המצרים, שחרר את היתום לאחים שלו, שלא תיגאל. אף אחד לא שואל שאלה איך המצרי הזה לא נגעל מהעברים לאכול. אף אחד לא שואל שאלות, כולם טוב. הם היו בטראומה אולי. טראומה. אם היו בטראומה אפשר לעבור לפרשת ויחי. טוב. רצו להישאר? שמה? בסדר, ולכן מה? אבל תשאל אותו למה הוא צריך לשבת בנפרד. לא שואלים שאלות? לא שאלו שאלות, בסדר. טוב, בכל אופן לא שואלים שאלות. איך אתם אוכלים סעודה שם, נותנים לאכול בשר? זה כשר? זה בד"ץ, רב לנדו, שארית ישראל, חוק חתם סופר, שארית יוסף, משהו, שום דבר לא, בית יוסף, שום דבר לא, לא תשאלו מי אחראי פה לכשרות? יושבים לאכול? שתו יין, עדיין לא נאסר יינם, אבל נותנים לאכול בשר.
תגיד לו, סליחה, אנחנו צמחוני, אפשר לקבל מהנילוס איזה בורי קטן? אף אחד לא שואל שאלות. יושבים לאכול לחם, אוכלים בשר, כשר, לא כשר, לא שואלים שאלות? אף אחד לא שואל כלום, מה הולך כאן? שאלו גם שאלו, לא רק ששאלו. יוסף גם ידע שזה יבוא. אומרת התורה, וירא יוסף איתם את בנימין, ויאמר לאשר על ביתו, הבא את האנשים הביתה וטבוח טבח ואכן, כי איתי יאכלו האנשים בצהריים. אומרת הגמרא במסכת חולין דף צדיק א', אמר למנשה, לך תראה להם ששחטת את הפרה, שנאמר וטבוח טבח. לך תראה להם שהוצאת את גיד הנשה, שנאמר והכן. לוקח מנשה הממונה על הבית, ילד בן 9 בא לשבטים, אומר רבותיי, לא לדאוג, הבאנו שוחט, שחטו פרה, הוציאו גיד הנשה, כשר גלת. אף אחד מהשבטים לא שואל, סליחה, יש פה נציג חב"ד במצרים? מי השוחט שלכם? אין שאלות. שחטו מי? מוסטפא, מחמוד, פרוק. מי שחט? מובארק? מי? אף אחד. אף אחד לא שואל שאלות. אף אחד לא שואל שאלות. שחט יופי. סליחה, אפשר לדעת מאיפה אתם יודעים על גיד הנשה? גיד הנשה זה עניין משפחתי. על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. קיבלו על עצמם מהם שלא לאכול את גיד הנשה לקבלה של עם ישראל, 12 שבטים. מאוחר יותר נגזר לעם ישראל. סליחה, מאיפה החב"דניק הזה יודע על גיד הנשה? מהגביע. מהגביע, הכל מהגביע. נפלא. שאלות, אף אחד לא שואל שאלות, הכל בסדר. אני רוצה לשאול שאלה נפלאה. בסדר, אף אחד לא שואל שאלות על הבשר, לא שואל מי השוחט. אני לא מבין כל כך גדול במרגלים, אבל אני יודע שמישהו שחושדים אותו במריגול, הוא לא מקבל הרבה פריבילגיות. מי שחשוד בריגול, יש מתקן ליד נס ציונה, ששם חוקרים כל מיני אנשים שיש להם מידע מסוים. היה לי תלמיד שעבד שם, ופעם אחת אמר לי ששם אחד שצריך לדבר ולא מדבר, משכיבים אותו הפוך עם הראש למטה, ונותנים לו בראש, מנתחים לו את הראש עד שזה מגיע לרוחב של הכתפיים הראש שלו. ואז אם הוא לא מדבר, אז הוא בכלל מפסיק לדבר. זאת אומרת, יש שם תהליך מסוים. ככה הם מוציאים מכל אחד מה שהם רוצים. מגיעים מרגלים למצרים, 10 מרגלים. הוא מאכיל אותם, הם מוזמנים לארוחת צהריים אצל סגן המלך של מצרים. ראיתם פעם דבר כזה? מרגלים, נכון, הם לא מרגלים כי הם הביאו את בנימין. נכון, הוכח שאתם לא מרגלים. לכן מה? לכן הולך לאכול איתם המשנה למלך ארוחת צהריים, יושב ליד בנימין. טוב, אין להם שאלות, מה פתאום מרגלים מוזמנים לארוחת צהריים? הרי תראו, בחור טוב, בהתחלה דיבר איתנו קשה, עכשיו נותן לנו פיצויים. טוב, יושבים שם ליד השולחן, וישא מסות מאת פניו עליהם, וטרף מסת בנימין ומסות כולם 5 ידות. מגיעים עם המנות, אומר המלצר, יש ככה, יש שניצל, יש בקר, יש עוף וגריל, יש שווארמה ויש שיפוד. מה אתם רוצים? כל אחד מקבל מנה. בנימין אומר, תן לו את כל 5. תתן לו לאכול כמה שהוא רוצה. תראו אותו, מה, פינת היתומים זה פינה טובה פה. פה נותנים לאכול בשפע, אף אחד לא שואל. אף אחד לא שואל. סליחה, אדוני המלך, למה אנחנו גם יתומים, לא תיתן לנו עוד איזה מנה? אין שאלות. נותנים 5 ידות, נגמר. הולכים הביתה. וישתו וישכרו עמו, 22 שנה לא שתו יין, הלילה הזה שותים יין. ברוך השם, נדרו נדר שכל זמן שהם לא יראו את יוסף הם לא ישתו, אבל עם הסמלכוס אין מה לעשות, שותים. נפרדים לחיים טובים ולשלום. לפני שנפרדים אומר יוסף למנשה, קח את הגביע שלי, שים אותו באמתחת בנימין. טוב, הולכים לישון, הבוקר אור והאנשים שולחו המה וחמוריהם. הם משולחים ביחד עם החמורים. שאת השאלה, מה חשבו שהם ילכו ברגל? מה זה המה וחמוריהם? אנשים שולחו, הלכו בחמורים, נסעו עם עגלה, את מי זה מעניין איך הם הלכו? הלכו! ישנה אמרה נפלאה, בשם הרב פריד מוולוז'ין, כך כתוב בספר, רעיון נפלא. ישנה גמרא במסכת תענית. מספרת הגמרא על יהודי גדול בשם רבי יוסי דמין יוקרת. רבי יוסי דמין יוקרת, אומרת הגמרא, היה לו דיר של חמורים. הוא היה מזכיר חמורים, היה לו חמורים להשכרה, אבל הוא לא התעסק עם זה, אין לו זמן להתעסק עם חמורים, הוא יושב לומד. היה לו 10 חמורים, 20 חמורים, היה לכל חמור היה שקית בצוואר,
היה שלט חמורים להשכרה, חמור להשכרה ליום 100 שקל. שים את ה100 שקל בפנים והחמור חוזר חזרה, גם לא צריכים להחזיר את החמור. זה פלוס אדיר, זה חמור עם GPS בפנים. חמור, היית שם לו 100 שקל, הולך בחזרה. חמור. טוב, החמור הזה הולך, אומרת הגמרא, אם היו שמים לו 95 שקל, אומרת הגמרא, או 110, החמור לא היה זז. 100 שקל, שמת לו 101, לא, 99, החמור לא זז. חמורים מיוחדים, היה להם מידע לדעת אם יש בפנים 100 או פחות מ100. שמעתי פעם הרב עובדיה יוסף שאלה נפלאה. הוא שאל, בשלמה אם יש 95 שקל, החמור לא זז, מובן, אבל אם יש 105, מה אכפת לו? אז הוא אומר, מכאן אתה רואה שמי שלא לוקח טיפ הוא חמור. טוב, בכל אופן, החמור לא זז, רק אם שמו לו 100 שקל, החמור הלך. ככה, חמור מיוחד. אומרת הגמרא, יום אחד הכניסו בתוך השקית שלו, שמו לו 100 שקל, החמור לא זז. הוא מסתכל, אומר, וואלה, אולי החמור הזה גם יודע לזהות שטרות מזויפים, שם את זה מול הזה, מסתכל, אומר, לא, הנה, תמונה של ז'בוטינסקי שם, זה לא מזויף. אז למה לא הולך החמור הזה? אני לא יודע, אולי ה-GPS לא מכוון, לא הולך, החמור לא זז. הלך לחפש בשקים של החמור, מצא בתוכו נעל, אומרת הגמרא. מצא בתוכו נעל שלו, הוציא את הנעל, כיוון שהוציא את הנעל, החמור הלך. לחמור, אם היה גרגיר שלא שייך לרבי יוסי דמיניוקרט, החמור לא זז. שואל הרב פריד בספר שלו, הוא אומר, ליוסף היה שאלה, הוא הולך ומצווה לאיש אשר על ביתו, לקחת את הגביע ולשים בהמתחות האחים, והאחים ילכו עם החמורים. אולי החמורים האלה הם כמו החמורים של רבי יוסי דמיניוקרט, והחמורים לא יזוזו. ואז בבוקר הוא בא, ובנימין ייתן מכה לחמור, והחמור לא זז, מה הוא יעשה? לכן הוא חיכה בבוקר ורצה לראות אם הקדוש ברוך הוא ניחא לי במה שהוא עושה. הבוקר הו והמה שולחו המה וחמוריהם. אמר יוסף, הקדוש ברוך הוא מעוניין, תכניס את זה שיצאו לדרך. הם יוצאים לדרך, הם יצאו את העיר, לא הרחיקו, ויוסף אמר לאשר על ביתו, קום רדוף אחרי האנשים, תרוץ אחריהם והשגתם. למה צריכים לא הרחיקו? מהפרשים שאם הם היו אומרים תפילת הדרך, היו מרחיקים לנו תפילת הדרך, אי אפשר היה לפגוע בהם. אמר, תיזהרו שלא יצאו מהעיר, אם יעצרו לתפילת הדרך לא תוכל לעשות שום דבר, לא לחמור, לא לגביע. אם הם מתפללים, לא תוכל לפגוע בהם. לכן תרוץ מהר לפני שיצאו. הם באים לשם, הם רצים, ואז הוא אומר להם, למה שילמתם רעה תחת טובה? למה גנבתם את הגביע? הלא זה אשר ישתה אדוני בו, והוא נחש ינחש בו, הראותם אשר עשיתם. שואל רב טוביה הלוי בספר שלו, אומר, מה כתוב פה? לכאורה כתוב פה כפל דברים. למה שילמתם רעה תחת טובה? כותב דבר ראשון הסבא מסלובודקה. מדובר פה בגנבים, גנבו גביע של משנה למלך. בא עוזר של המשנה למלך, מה הדבר הראשון שהוא אומר? למה שילמתם רעה תחת טובה? זה מה שאתה מדבר עם גנב? גנב נכנס לך באמצע הלילה, הביל אותך. אתה מעיר אותי באמצע הלילה? אתה לא יכול לבוא בצהריים שאף אחד לא נמצא. מה, זה הטענה שאתה מדבר עם גנב? גנב, תקפוץ על התיתו, גנב! מה הוא גש אומר? למה שילמתם רעה תחת טובה? רואים מכאן שהטענה של כפיות טובה היא טענה חמורה יותר מגניבה. איך הייתם מעיזים לעשות את זה? גנב גנב, אבל כפויי טובה אתם. עם ישראל אסור לו להתחתן עם עמון ומואב, כי הם כפויי טובה, אומר הסבא מסלובודקה. אם ככה יוצא שכפויי טובה עם גנב אפשר להתחתן, אפשר לטפל בו. כפוי טובה אין מה לטפל בו. למה שילמתם רעה תחת טובה? ואז אומר להם, הלא זה אשר ישתה אדוני בו, והוא אשר נחש שיחש בו, הראותם אשר עשיתם. שואל רב טוביה הלוי, למה הוא כופל את זה? הוא אומר פעם אחת, למה שילמתם רעה תחת טובה, והראותם אשר עשיתם. חוץ מזה, האדון שלי שותה בזה, והוא גם מנחש בזה. הוא שואל, אם אדם מנחש בכלי, אז מה זה משנה אם הוא שותה או לא? שמע, יש לו אוטו, ובאוטו הזה יש $1,000,000, חוץ מזה הוא גם נוסע עם זה לבית כנסת. מה אתה מביע לי? יש בתוכו אוצר, וזה עדי לך ברגל לבית כנסת, תיקח כוס פלסטיק. ושזה אתה צריך לקחת כוס, מה? חוץ מזה הוא גם שותה בזה. זה הבעיה שהוא מנחש בזה. אומר רב טוביה הלוי רעיון נפלא. יוסף ידע שבאותו רגע שיבוא הממונה על ביתו מנשה ויגיד למה גנבתם, יש להם תשובה. מה התשובה שיש להם? הם אמרו, אין כסף אשר מצאנו בפי המתחותינו השיבונו אליך מארץ כנען, ואיך נגנוב מבית אדונך כסף וזהב? איך אנחנו גנבים? החסרנו כסף. למה אתה אומר שאנחנו גנבים?
יש להם תשובה על המקום, תשובה טובה. אומר יוסף למנשה, תלך אליהם, תפרוך להם את התשובה. וישיגם, תציג עליו קל וחומר שהם הולכים להגיד לך. אני אומר לך את הקל וחומר, תפרוך להם את זה ברגע. למה? תגיד להם ככה, אני מכיר אתכם. אתם החזרתם את הכסף, וככה אתם מצטיירים כיפי נפש. אתם בסדר, מחזירים את הכסף, מבטיחה אדוני, אנחנו לא גנבים, אנשים טובים. למה עשיתם את זה? כי אתם חגגתם שאם תגנבו את הכסף, אני שם את הגביע, אני רואה חסר לי כסף בקופה, אני שם את הגביע באוזן, אני מיד מגלה, מי גנב הכסף. לא תוכלו לגנוב, הגביע אומר לי הכל, אני אתפוס אתכם ברגע אחד. אז אם מישהו רוצה לגנוב בבנק, אבל יש לו בעיה שבכניסה לבנק יש מצלמה, אז מה הוא עושה? שובר את המצלמה. אם הוא רוצה לעבוד כמו נורמלי, צריך לשבור את המצלמה, אחרי זה לחכות שהעובדים יבואו ויקשור אותם. אבל בעיקרון, הדבר הראשון צריך לעשות, תסגור את המצלמה. זה הדבר הראשון. אמר להם יומשה, תגיד לאחים, אם יגידו לך שבחזירו את הכסף, תגיד להם, אני יודע. הם פחדו שאני יודע לנחש, אז מה הם עשו? החזירו את הכסף, כך הם מצטיירים כאנשים טובים. עכשיו רצו לגנוב עוד פעם כסף, אבל אמרו עכשיו הוא יתפוס לנו עם הגביע, אז מה עושים? גונבים את הגביע. אם אין גביע אין מצלמה, אם אין לו מצלמה הוא כבר לא יכול לנחש. אם הוא לא יכול לנחש אפשר לגנוב. תגיד להם, רבותיי, אתם לא מבינים, הבוס שלי לא מנחש בכוס, הבוס שלי יודע לנחש גם בלי כוס. את הכוס זה רק עוזר לו בריכוז, הוא לא צריך כוסות. הראיה שהוא שותה בכוס הזה. ראיתם פעם אחד שיש לו כוס שהוא מחשב, הוא ישתה איתו בירה? כוס שמחשבים, זה שמים בוויטרינה, מוציאים אותו מתי שבאים אנשים, רוצים לדעת דברים מיוחדים. מי שותה בכוס של ריגול? אם הוא שותה בזה, סימן שזה לא הכוס של ריגול. הבוס שלי יודע לנחש גם בלי זה, רק הוא משתמש בכוס הזה כדי להתרכז יותר טוב. אז זה מה שהם באו בטענו, הראותם למה שילמתם רעה תחת טובה. חוץ מזה הוא אומר, זה הכוס הזה שאדוני ישתה בו והוא גם מנחש, הראותם אשר עשיתם טעות שהחזרתם את הכסף. עכשיו שהחזרתם את הכסף התברר שכל מה שהחזרתם את הכסף זה כדי שתוכלו לגנוב את הגביע. ואז הוא בא ואומר, האחים אומרים, חס וחלילה לא גנבנו, החזרנו את הכסף, הכל בסדר גמור. טוב, ואז יהודה אומר, מי שימצא הגביע ימות וכולנו נהיה עבדים. אומר מנשה לא, רק מי שימצא הגביע יהיה לעבד ואתם תהיו נקיים. וימהרו ויורידו איש אתם תחתו ארצה, ויפתחו אישם תחתו, ויחפש בגדול החל ובקטון קילה. איפה הוא התחיל ואיפה הוא גמר? כאן הדעות חלוקות. בתרגום יונתן בן עוזיאל כתוב שהוא התחיל בראובן וסיים בבנימין, בדק את כל השבטים. במדרש אחד כתוב שהוא התחיל בשמעון וסיים בבנימין. במדרש שלישי כתוב בדק רק את שמעון ורק את בנימין. שלושה מדרשים חלוקים. אז אם הוא התחיל בראובן סיים בבנימין אין שאלות. אם הוא התחיל בשמעון רק שמעון ורק בנימין גם אין שאלות. למה אין שאלות? אומר הרב בברית תשובה פשוטה, למה הוא בדק רק את שמעון ובנימין? הוא אמר תשובה פשוטה מאוד, יש להם קל וחומר, אין כסף אשר היה בפי המתחותינו החזרנו אליך, אנחנו לא גנבים. אומר להם מנשה, נכון, כולכם החזרתם את הכסף חוץ משניים. שמעון היה בכלא, לא החזיר, בנימין עוד לא היה פה. אלה שני המועמדים להיות גנבים. הקל וחומר תופס על חלק מכם, על שניים מכם הקל וחומר לא תופס. התחיל לבדוק בשמעון שהוא היה בכלא, והתחיל לבדוק בבנימין שהוא היה עדיין לא הגיע. לכן בגדול החל בקטון קילה, אומר הרב בברית בדק אחר בשניים. על פי השיטה שמביא הספר המאור בתורה, שאת ראובן הוא לא בדק. למה? אמר יוסף למנשה, אצל אחי הגדול ראובן אל תבדוק. למה? כי כולם היו במחירה שלי, אז את בנימין אין לי ברירה, כי אותו אני צריך לקחת, אז אני חייב להצליח את כל הגביע. אבל שאר האחים, ראובן לא השתתף במחירה, ואם הוא לא השתתף במחירה לא מגיע לו שתצייר אותו, אז אצלו בשק אל תבדוק. לכן אומר המדרש, בגדול החל זה שמעון ובקטן קילה זה בנימין, כי את ראובן הוא לא נגע כי הוא לא היה במחירה. שואל הספר המאור שבתורה, אם ככה הוא אומר, אז איך האחים בכלל לא שמו לב? מתחילים לבדוק בשמעון ואומרים בבנימין. ככה מנשה, סליחה, למה דילגת עליו? למה דילגת עליו? מילא מנשה ידע שהוא מדלג עליו בגלל שהוא לא היה במחירה, אבל הם לא יודעים. למה הם לא שואלים אותו, סליחה, למה אתה מדלג עליו? שאלות על גבי שאלות ותשובות אין. אנחנו רוצים להגיע לרגע של ההתגלות של יוסף מתגלה אל האחים. נקרא דברי תנחומה כאן בפרשה, ובזה נסיים את סדרת השאלות.
פרשת ויגש, אומר המדרש, אמר להם יוסף, לא כך אמרתם שאחיו של זה מת? האחים כולם נמצאים ויוסף מחליט להיחשף בפני האחים, הוא מוציא את כולם החוצה, הוא נשאר רק איתם. תגידי, אתם לא אמרתם שהאח שלו מת? הכוונה לאח של בנימין. אני קניתי, הוא לא מת, הוא אצלי, קניתי אותו. אקראנו ויבוא אצלכם. בואו אני אקרא לו, הוא יבוא, תראו אותו, אתם חפשים אותו 10 שערים, בואו נקרא לו. התחיל קורא, יוסף בן יעקב בוא אצלי, יוסף בן יעקב בוא אצלי, ודבר עם אחיך שמכרוך. בוא תדבר עם האחים שלך שמכרו אותך. היו נושאים עיניהם ב4 פינות הבית. נמצאים בחדר, יש 4 דלתות, כל אחד מסתכל מאיפה הוא אמור להיכנס. מחכים אחים בדרמה, מחכים לאח שלהם 22 שנה, מחכים לו שייכנס. והיו נושאים עיניהם ב4 פינות הבית. אמר להם יוסף, למה אתם מסתכלים לכאן ולכאן? אני יוסף אחיכם. הם מחכים לראות מאיפה הוא נכנס, פתאום אני יוסף. אומר המדרש, מיד פרחה נשמתן, ולא יכלו לענות אותו. אמר רבי יוחנן, ואי לנו מיום הדין, ואי לנו מיום התוכחה. ומה יוסף שאמר לך, ואני יוסף פרחה נשמתן? כשעומד הקדוש ברוך הוא לדין, דכתיב בי מי יכלכל את יום בו ומי העומד בהוראתו, שכתוב בו כי לא יראני האדם וחי, על אחת כמה וכמה. דברי המדרש המפורסמים. עשה הקדוש ברוך הוא נס וחזרה נשמתם. אמר להם יוסף, הנה עיניכם רואות ועיני אחי בנימין, כי פי בלשון הקודש אני מדבר. ולא היו מאמינים בו, עד שפרע את עצמו והראה להם חותם של ברית. וכל כך למה? אומר המדרש, מפני שיצא מאצלם בלא חתימת זקן, ועכשיו עומד כמלך בחתימת זקן. כיוון שהכירוהו, ביקשו להורגו, ירעד מלאך ופיזרם ב4 פינות הבית. האחים הכירו שזה יוסף, רוצים להרוג אותו. יורד מלאך ומגן עליו. שואל הסבא מקלם, אני לא מבין. האחים האלה מגיעים למצרים, נכנסים ב10 שערים, הולכים לחפש אותו בכל השווקים, מוכנים לבדות אותו בעד כל הון שבעולם. ברגע שהוא אומר אני יוסף, רוצים להרוג אותו. היו צריכים לקפוץ עליו, לחבק אותו, להרוג אותו. אתם מחכים לו בכיליון עיניים. מה מונח כאן? עד כאן סדרת השאלות, נעבור לתירוץ. התירוץ הזה מיושב על פי הלכה שנפסקה ברמב"ם, נפסקה בשולחן ערוך. ההלכה הזאת קשורה להלכות דיינים. הגמרא במסכת סנהדרין בדף ז אומרת הגמרא, ואצווה את שופטיכם בעת ההיא לאמור, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק, בין איש ובין אחיו ובין גרו. אומרת הגמרא, הלכה שנלמדת מהפסוק הזה, פסוק שמופיע בפרשת דברים. אמר רב חנינא, אזהרה לבית הדין שלא ישמע דברי בעל דין אחד קודם שיבוא בעל דין חברו, ואזהרה לבעל דין שלא יתאים את דבריו לדיין קודם שיבוא בעל דין חברו. יש כאן הלכה כפולה. אסור לדיין לשמוע צד אחד בלי מעמד של הצד השני, ואסור לבעל דין להשמיע דברים לפני שחברו בעל הדין יבוא. זאת ההלכה. זה גמרא במסכת סנהדרין דף ז. במסכת שבועות דף ל"א אותה גמרא, ושם לומדים מפסוק אחר. בגמרא בסנהדרין לומדים את זה, ואצווה את שופטיכם בעת ההיא לאמור, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו. צריכים לשפוט צדק בין שני האנשים ביחד. בגמרא במסכת שבועות אותה גמרא, ושם לומדים את זה ממדבר שקר תרחק. שואל רש"י, מה זה קשור למדבר שקר תרחק? אם אתה אומר שפטתם צדק בין איש אחד לשני, זה מובן, אבל מה זה קשור למדבר שקר תרחק? אומר רש"י, שמוע בין אחיכם, שיהיו שניהם יחד, שימו דבריהם, ולא תשמעו דברי זה ולא זה, שמסדר דברי שקר כדברי אמת, לפי שאין מכחישן, ומכיוון שלב הדיין נוטה לו לזכות, שוב אין ליבו מהפך בזכות השני כל כך. אומר רש"י במסכת שבועות, וכשמתאים דבריו שלו בפני בעל דינו, אינו בוש מדברי שקר. אדם נמצא לבד, מגיע לדין, קבעו דין ב9, יש להם דין על $100,000. קבעו דין בבית הדין, אחד הצדדים גר בירושלים, קבעו את הדין בירושלים,
והוא מודיע בבית הדין, סליחה, הדיון נקבע ל9, אני בגינות סחרוף תקוע בפקק, אני אגיע 9:20. אומר הדיין, תשמע, הוא מגיע 9:20, בוא בינתיים תגיד, אתה בין כה יש לך נאום של 3/4 שעה, בוא תנאם עד שאתה תגמור, הוא יגיע. אסור לבעל הדין להשמיע את דבריו ואסור לדיין לשמוע. למה זה? כותב החינוך במצווה ע"ד, והטעם לפי שבני האדם ידברו דברי שווא שלא בפני בעל דינם, וציווה הדיין על זה כדי שלא יכניס בנפשו כזביו של אחד מהם. הרי תמיד אחד מדבר ראשון, הרי לא פותחים שם קונצרט, זה לא להקה, תמיד אחד מדבר ראשון, אבל צריך שהאחד השני יהיה בבית הדין. למה? כי באותו רגע שאם נותנים לאחד לדבר ואף אחד לא מפריע לו, אז מה שהוא אומר הדיין שומע, אבל אם באמצע שהוא מדבר פתאום כמה שני אומר שקרן, אז הוא נבהל, אז הדיין שומע מילה שקרן, אז הוא אומר רגע נשים ברקס, בוא, זה לא כל כך פשוט מה שהוא אומר, אבל אם נותנים לו לדבר בלי שום בעיות, אז מה שהוא אומר בראשונה נשמע בעיני הדיין. אותו דבר כותב המהר"ל בנתיבות עולם בנתיב הדין, אזהרה זו, דברי בעל הדין הראשון חודרים לתודעת הדיין, מתקבלים על דעתו באופן שאינו ניתן לשינוי. הדיין קובע בליבו התרשמות מסוימת ומעתה הוא משוחד. דברי בעל הדין השני דורשים מהדיין לשנות את דעתו ולהודות ששיפוטו הראשון לא היה אמיתי לחלוטין. קבלת דעה חדשה היא החלטה קשה ביותר, כי אדם נוטה לדבוק בדעתו ולחוש שהצדק היה עמו מאז ולתמיד. דברי המהר"ל, כדברים האלה ממש מופיע ברלב"ג וביורו בפסוק בספר משלי. אומר הרלב"ג על פסוק בספר משלי פרק י"ח, צדיק ראשון בריבו ובא רעהו בחקרו. אומר הרלב"ג, מדרך האנשים להאמין בסיפור המוגד להם ראשונה, ולזה יהיה אצל השופט האיש הראשון שיבוא לפניו צדיק בדברי ריבו, כי יאמין לדבריו, וכאשר יבוא רעהו להגיד לו הפך הדברים לא יאמינהו, כי לאחר החקירה השלמה. ולזאת הסיבה המנה התורה שלא להשמיע לדיין דברי בעל דין קודם שיבוא בעל דין חברו, כדי זה יהיה סיבה שיהיה דעתו יותר קרובה אל מי שישמע דבריו בראשונה. ולזה אמר החכם, זה מה ששלמה המלך אמר, צדיק ראשון בריבו. מה שהראשון אומר זה צדיק, הוא שומע אותו, לא שואל שאלות. הוא בא רעהו כשבא החבר שלו וחקרו, אותו הוא כבר מתחיל לחקור. למה? אחרי שהצד אחד השתמע לו בלב, הצד השני כבר צריך להוכיח שהצד הראשון לא היה נכון. עד כאן הדברים שאומרים המפרשים על ההלכה הזאת. כותב הרב פרידמן בספרו ויך יוסף בפרק ג', האחים מגיעים למצרים אחרי 22 שנה מנותקים מיוסף, נכנסים, הולכים ב10 שערים, כי אבא שלהם אמר שלהם לא להיכנס בשער אחד, מפחדים מעין הרע. הולכים לחפש את יוסף, מה בראש שלהם, איפה הוא נמצא? 3 ימים מחפשים אותו בתוך שוק של פריצות. יש במצרים מספיק שווקים, יש שם שווקים שמוכרים בגדים, יש שווקים שמוכרים דירות, יש שווקים שמוכרים בורסה. איפה הולכים לחפש אותו? נמצאים בשוק של פריצות. מה אתם מחפשים שם? אולי יוסף הצדיק נהיה איש נדל"ן, אולי פתח חברה ליבוא מכוניות, אולי הוא יבואן של פירות מטורקיה. מה? כולם 10 הולכים לשוק אחד. למה אתם חושבים שהוא שם? למה אתם הולכים שם? נכון, יש לכם חשד שהוא היה כזה בתור בחור, תגיד, אבל עברו 22 שנה. לכו תחפשו אותו גם בשוק של נדל"ן, אולי הוא נמצא שם. לא, הולכים לשוק של הפריצות. למה? האחים הכירו את יוסף בגיל 17 כשהוא מסלסל בשערו, כך כתוב במדרש תנחומא, כתוב גם שיוסף הגיע למצרים בגיל 17 התחיל לסלסל בשערו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אביך באבלות ואתה משחק עם השיער שלך? מיד גירה בו את הדוב, הגיע אשת פוטיפר. מה זה מסלסל בשערו? מה זה, אתם יודעים מה זה מסלסל בשערו? מה זה, למה מסלסל בשערו מביא את אשת פוטיפר? למה מביא אשת פוטיפר? מה יש בזה? כתוב בזוהר, אדם שמשחק עם השערות שלו הוא קשור עם היצר הרע. היצר הרע, אדם שמתעסק עם השיער, אומר הדין דידי הוא. אדם שמתעסק עם השערות כל היום יש לו בעיות עם הבלורית, מסדר אחורה, קדימה, פטריה, גרמושקה, כל מיני פפטים, פייטים,
כל מיני דברים כאלה, אומר היצר הרע, זה שייך לי. יש כאלה שהקדוש ברוך הוא פטר אותם מזה, ברוך השם, אין להם את הבעיות האלה. סייעתא דשמיא, לא כל אחד זוכה, ברוך השם. אבל ברוך השם שזה גם תורשתי, ברוך השם. בכל אופן, אדם שמתעסק עם השיער שייך ליצר הרע. מאיפה אנחנו יודעים את זה? אותו נזיר מן הדרום ששמעון הצדיק לא אכל אף פעם קורבן של נזיר, חוץ מקורבן אחד. של מי? אותו אדם שהיה יפה צלצלים וטוב רוי, אומרת הגמרא מסכת את הנזיר. הוא בא לנהר, פתאום הוא ראה את דמותו, פחז עליו יצרו. מה הוא ראה? הוא היה טוב רוי, היה לו צלצלים. הוא הגיע לבית המקדש, שואל אותו, מה ראית להשחית את שערך הנראה? אמר לו, פחז על היצרי, מיד קבעתי לגזור אותו. היצר הרע מתלבש בשערות. אומרים רבותינו, כך כתוב בזוהר, כך כתוב גם בארי הקדוש. שיער אלה הדברים שמושכים עליהם את היצר הרע. ולכן אותה אישה יפת תואר, בשעה שרוצים לחרר אותה, אומרים לה שני דברים, שערות וציפורניים. למה שיער וציפורניים? למה זה שיער וציפורניים? ומפרשים, בשני המקומות האלה יש אחיזה של הסטרא אחרא. ולכן בשעה שאדם מסתלק לבית עולמו, האבלים מגדלים שיער וגם מגדלים ציפורניים. אלה שני הדברים שהם לא גוזרים. אם זה 30 יום ואם יותר, כל אחד לפי המנהג שלו. 30 יום זה המינימום. למה העניין בשני הדברים האלה? כי שני הדברים האלה מלמדים את האדם שהחיים שלו כאן בעולם הזה הם ברי חלוף. כמו שהשיער אתה לא מגדל אותו, כל שבוע צריך ללכת לספר להוריד, תדע לך שככה זה. כל מה שאתה רואה בעולם הזה הוא בר חלוף. הכל נגמר, שום דבר לא נשאר, הכל אתה גוזר, הכל נגמר. גם ציפורניים אתה גוזר כל שבוע. לומר לאדם, תשמע, החיים גודלים, אתה רואה שנכנס חדש ואתה יוצא, יבוא יום שאתה תצא וגם ייכנס חדש במקומך. הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד שגם משנה את הצבע של השיער, כדי להגיד לאדם, תתכונן, תקנה לך חלקת אדמה. השיער והשיערות, כתוב במפרשים, בא לומר לאדם להתכונן ליום הדין. בא הסטרא אחרא ורוצה לסלק מן האדם את המחשבות האלה שהוא עתיד להסתלק לבית עולמו, הוא אומר לו, בוא תשחק עם השיער, תעשה אותך יפה. השיער עושה אדם יפה. כך כתוב גם אצל הכהן הגדול. הכהן הגדול, כשרוצים לומר שהוא מסתפר כל יום, היופי שלו מתבטא בשיער. גם מסתפר כל יום, זה היה אחד מהדברים היפים שהכהן הגדול, שהוא הסתפר כל יום. בא יצר הרע ואומר, תגדל ציפורניים. ציפורניים מגדלים למשוך את היצר הרע. הציפורניים גדולות, בא לומר, אנחנו ממשיכים כאן בעולם הזה, אין מה להתרגש. זה בדיוק האנטי, לחתוך, לדעת שהעולם ברי חלוף. אלה שני הדברים שנמשכים אליהם היצר הרע. יוסף מבחינתם היה מסלסל בשערו, משך אליו את היצר הרע. למה משך? כי הראש שלו נמצא בעניין של מסלסל בשערו. הוא משך אליו את הסטרא אחרא, הוא משך את היצר הרע אליו. מבחינת האחים זה הדמות שהיה יוסף. כך הם יצאו ממנו וכך הם נפרדו ממנו. ממילא כשהם באים למצרים הם לא מחפשים אותו בשוק של נדל"ן. איפה הם מחפשים אותו? בשוק של פריצות. שם הוא נמצא ושם הוא שייך. שואל הספר ויט יוסף, חלפו 22 שנה, אולי הוא השתנה. אולי הוא השתנה, אולי בסדר, היה בגיל 20. אבל עולם הוא היה נהיה היום שכר נדל"ן, התחתן, נהיה פתאום סוחר קרקעות. ואיפה אתה יודע שישר אותו דבר? על היסוד הזה אומרים רבותינו, בראשם הסבא מקלם, ישנו מושג שנקרא השרשה ראשונה. על המושג הזה יש לסבא מקלם כמה וכמה מאמרים בספרו חוכמה ומוסר, מאמר מ"ח, מ"ט, נ"א, נ"ב, קבוצה של מאמרים שהוא מדבר עוד אותם בין הדברים על העניין של השרשה ראשונה. מה זה העניין הזה של השרשה ראשונה? השרשה ראשונה זה נקרא היום במבט שלנו מבט ראשון. איך שהדבר מתקבל אצלנו במבט ראשון. ישנה אמרה שהיום מאוד מצויה, אין צ'אנס שני למבט ראשון. מה שאדם קבע במבט ראשון זה נחקק אצלו, אין צ'אנס שני למבט ראשון. ולכן כאשר האדם קובע לעצמו דבר מסוים, אם הוא קובע לעצמו דבר מסוים הוא כבר לא יחזור בו מזה, כי זה מה שנחרץ לו בראש. אם אתה פגשת בן אדם ובפגישה הראשונה שפגשת אותו החלטת שהוא נוכל, גם יגידו לך שהוא מילה מדבר צדיקים שבדור, בראש שלך הוא נשאר נוכל, כי המבט הראשון שהסתכלת עליו אתה תשמע, זה היום ונורא. החלטת דבר מסוים, זה נחרץ אצלך בראש. האחים שלחו אותו למצרים לא סתם ככה, הם יכלו לשלוח אותו למקום אחר.
למה שלחו אותו למצרים? כי הם ידעו שמצרים זה ערוות הארץ, שם נמצא כל התועבות. אמרו לשם הוא שייך. אומרים המפרשים, יוסף מבחינתם היה אדם מדומיין, בעל החלומות, כל היום מפנטז, הוא יהיה מלך. אבל הם ידעו שמלך עם פריצות לא הולך ביחד. אומר המדרש בשופטים, ילקוט שופטים פרק ג', כל מי שנכשל בזנות אינו זוכה למלוכה. מבחינתם אם הוא אדם כזה אין לו סיכוי להיות מלך. לכן הם לא חשבו בחיים שהוא נמצא בבית המלוכה. מבחינתם אם היסוד שלו הוא יסוד של הרייס, אין לו מה לחפש שם, כי זה היה המבט של השבטים. אומרים המפרשים דבר נורא, האחים באים למצרים מתוך ידיעה שאם יוסף נמצא בשוק של הפריצות הם מוכנים לפדות אותו בעד כל הון שבעולם. הם אמרו ככה, הם אמרו ליוסף, אומר להם יוסף, אם לא יהיה מספיק כסף, אם לא מספיק כסף אנחנו יכולים להרג, להרוג ולהרג. אומר להם יוסף, ידעתי, אני שומע בקוד שלי שהרגתם עיר שלמה. הם מוכנים להרוג אנשים בשביל להציל את יוסף. אילו הם היו מוצאים את יוסף בשוק של הפריצות, הם היו מוסרים את הנפש להציל אותו. למה? זה מתאים עם מה שאנחנו חשבנו, זה מתאים עם מה שאנחנו ידענו מי זה יוסף. הם חוזרים ליעקב וליעקב, אבא, הנה יוסף, זרקנו אותו לבור, ידענו מי הוא, ידע כזה וכזה, הנה שלחנו אותו למצרים כדי שלא יבייש אותך. איזה נס, תאר לעצמך שהוא נשאר בארץ ישראל. הלכנו, שילמנו עליו $1,000,000, הבאנו לך אותו, עכשיו אנחנו נעשה ממנו בן אדם. אבל היות והוא לא נמצא שם, מבחינתם המבט נשאר אותו דבר. הוא נשאר באותו שוק שהיה קודם. כשהם הגיעו רואים האחים את יוסף פעם ראשונה, הנה בעל החלומות על הזה בא, מה הם רוצים? הם רוצים להרוג אותו. למה להרוג אותו? כי מבחינתם יוסף הוא רודף אחריהם, מבחינתם יוסף הוא סודי של רוידף. אז הרצון שלהם להרוג, בראש שלהם מונח שיוסף רוצה לקחת מהם את המלכות, הוא רוצה להקים 12 שבטים ממנו ולא מיעקב אבינו, כמו שהגמרא אומרת מסכת סוטה דף ל"ו. זה היה בראש שלהם. אם ככה, אם זה היה בראש שלהם, אומר השר המקלם, במבט הראשון זה נשאר אצלהם בראש. ולכן כל הרמזים שמקבלים הם לא מעלים על דעתם שמדובר כאן ביוסף. מבחינתם יוסף לא יכול להיות בבית המלוכה. זה יכול להיות בעל תשובה, זה יכול להיות גר צדק, יכול להיות כל אחד אחר. יוסף לא נמצא. ברגע שיוסף אומר אני יוסף, והוא מתגלה בבית המלוכה, חוזר לאחים הרצון להרוג אותו, כמו שהיה ברגע שהם נפרדו ממנו. כי אצלהם בראש מונח, הוא רוידף, צריכים להרוג אותו. אצלהם בהשרשה הראשונה, זה מה שהיה מונח. כשהכל התגלה, הנה הוא, הם רצו להרוג אותו, אומר הסבא מקלם. אל תתפלא, אומר הסבא מקלם, שזה כך, אני אוכיח לך את זה. עם ישראל יוצא ממצרים. יוצא ממצרים, רואה 10 מכות, דם, צפרדע, קינים, דבר, הרוב, מכות מצרים, אחד אחרי השני, מכת בכורות. מגיע היום 10 בניסן. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לך תגיד להם, משכו, קחו לכם. אומר רש"י, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. אתם לא תצאו ממצרים, אלא כל אחד ייקח את האלוהים של מצרים וישחוט אותו לעיניהם. הם יראו איך אתם שוחטים את האלוהים של מצרים. עם ישראל רועד מפחד, הם תועבת מצרים נזבח ולא יסכלונו. אל תפחדו, תיקחו תהרגו אותם. הולכים, שוחטים. עם ישראל יוצא ממצרים אחרי 10 מכות, עובר את ים סוף, וכל אחד מורה באצבע. זה כלי וענווהו אלוקי אביו ארומנו. זה אומר רש"י באצבע. כל מקום שנאמר זה באצבע, כזה ראה וקדש. זה מעשה המנורה, באצבע. כל אחד הראה באצבע. אומרים חז"ל, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. שואל רב חזקאל לוינשטיין, אז איפה כל השפחות האלה? למה לא נהיו נביאות? חזרו להיות שפחות. ראו וחזרו בחזרה הביתה. שום דבר לא נשאר מזה. עם ישראל רואה 10 מכות, אומרים זה כלי וענווהו, עוברים את מצרים, ברוך השם, רואים את כל המצרים מתים, הים פולט דולרים, מעמיסים על החמורים, יוצאים לדרך. כעבור כמה חודשים מקבלים תורה. משה רבינו מאחר. התאריך לא מסתדר, הם חשבו שהוא בא יום קודם, לא יסתדר להם החשבון, עושים עגל. שואל הסבא מקלם, עגל? לפני 3 חודשים אמרתם זה כלי וענווהו, הבאתם באצבע,
עגל, זה העלה אתכם מארץ מצרים? הנה, זה העלה אתכם מארץ מצרים? מה זה, איך זה מסתדר? אומר הסבא מקלם, כשהם יצאו ממצרים, אמר עוזה השר של מצרים, ואמר ריבונו של עולם, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי הזרה, מה משתנו אלו מאלו? אמר הקדוש ברוך הוא, אני יודע, הם עתידים לקבל את התורה. אומר הסבא מקלם, נכון, הם היו עבודי עבודה זרה, נהיו בעלי תשובה, הורו באצבע. במשבר הראשון שהיה להם, חזרו בחזרה לעגלים, חזרו בחזרה לתאריך של לפני י' בניסן. למה? כי זאת ההשרשה הראשונה, שם הם היו ולשם הם חזרו. כדי לעקור את זה תהליך ארוך וקשה. אומר הסבא מקלם, השבטים אחזו שיוסף מסלסל בשערו, שם הוא נמצא. שיוסף נחשף, חזרה ההשרשה הראשונה, והם רצו להרוג את יוסף. זה התשובה לשאלות הנפלאות שיש כאן בפרשה הזו, ומכאן הלימוד שלנו. אומר המדרש, ומה השבטים לא עמדו בתוכחתו של יוסף? כשיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח לכל אחד ואחד מה הוא יגיד. הקדוש ברוך הוא לאורך השנים שולח לאנשים איתותים, איתות אחרי איתות, והאדם לא שם לב לאיתותים. זה יש לו תירוץ, זה יש לו תירוץ, על כל דבר ודבר יש לו הסבר. כשיבוא הקדוש ברוך הוא ויגיד אני השם, ואז פתאום מתגלה שכל הבניינים שבנינו הכל מתמוטט כמגדל קלפים. אומר הקדוש ברוך הוא, איך לא ראית אותי? איך לא ראית? הייתי כאן והבאתי לך את זה והבאתי לך את זה, אני מדבר אליך, איך לא שמעת? לא נוכל לענות, אין תשובה איך לא ראינו, כי אנחנו נמצאים בהשרשה הראשונה. אומר הסבא מקלם, מהי ההשרשה הראשונה? לפתח רטט רובץ, היצר הרע, זו ההשרשה הראשונה. הוא היה הראשון אצלנו, הוא הראשון שהופיע. בכל מצב תמיד אנחנו חוזרים אליו. לכן כל מה שאירע ליוסף, אומרים חז"ל, אירע לציון. כל מה שקרה עם יוסף יקרה עם בית המקדש. ציון ויוסף זו אותה גימטריה, אומרים חז"ל. ולא היה איש ביחד עם האחים בשעה שהתוודע יוסף אל האחים, כך כתוב בפסוק. בשעה שהקדוש ברוך הוא יתגלה אלינו, בשמחתו לא יתערב זר, עם ישראל יהיה מחובר אל הקדוש ברוך הוא, רק אנחנו והוא נהיה ביחד. כולנו תפילה ובקשה שנזכה לזה בקרוב בימינו, אמן ואמן.